אתה יודע, מה, אנחנו, כמה תורה אנחנו מבטלים? אז תבוא, תגיד, הרב, שמע, אני עובד, פרנסה, צודק. אבל בין העבודה, לבין שהגעת, לבין שנסעת, לבין שהיית, לבין שזה, חלאס, כמו מטומטם, בגיל 30 שחק פורטנייט. איזה טמבל, איזה טמבל. אומר לך, אל תראו אותי ככה, רבנו, אני גיימר. איזה גיימר, אתה גמור. איזה גיימר. בן 30, באמא שלנו, בן 30. יושב, נשבע לו, בן 30. אתה נכנס לדבר, תגיד לי, כפרה, מה אתה עושה? מה אתה עושה פה? אומר לך, רבנו, יש אנשים הרוויחו פה 100,000 דולר במשחק. עזוב אותך, רבנו, אני דואג לך, דבוא, אני ארוויח. אני אומר, תגידי, אתה דפוק, אבא שלו בא אליי, בן 58. אומר לי, תקשיב, הוא גמר אותי. אמרתי לו, מה, הוא אביזה, ויבקסים, הוא קונה שם, הוא קונה סקינים, אני לא מבין מה, איזה סב, מה זה? כן, הוא קונה תלבושות, תחפושות, פגר. זה לשמיים? איזה גיימר, איזה חרבט. חלי, אני גיימר, הוא אומר לי, אל תראו אותי ככה, רבנו. יש כאלה גם שודרגים. קנה עכשיו מחשב עם מסך 240 FPS. למה הוא מכה? לפני שהוא ראה אותי, אני כבר ראה אותו. אני בקיא איתי, אה? מה, שלומי, כפרה, למלדיני משוגעים, זה לא הדור שלנו, מלדיני. איזה, בן 30, במסך יושב טמבל. יש לו מסך, זה, הקאור הזה, מה קרה לך? הוא לא זז. הכל מה זה? מה עשינו עם הזמן? נפגש עם ילדות, אני אומר להם, לא חרם. תפסיקי לעלות כל שנייה סטטוסים, תפסיקי. היום אנשים מעלים תמונה של אוכל בשביל שאחרים יאכלו את הלב. היא לא אוכלת בכלל. היא לא אוכלת. היא לא רבע איתה, היא לא רבע. מצלמת את החלומי, אני חיה בתוך חלום. השם ייקח אותך. איזה חלום? גם אנשים אינם פירורים. היא מצלמת באינסטגרם, עושה סטורי. את היסטוריה אחת גדולה. שוגעים. שוגעים. כל היום עסוקים. כשאתה נכנס לאוטו, עושים שיעור תורה. מה אתה שם לי סיבובים, סיבובים? מה אתה עוד שנייה מסתובב על קרוסלה של שיפוט אצל הקצרה? הלס! לא אומר לך, רבנו, זה מקפיץ אותי. מקפיץ אותי, אז תקפוץ עם שיעור תורה. יש לי נהגי מסעיות. איתה, אתה לא מאמין, אומר לך, רבנו, אני נוסע לא חזור לעבודה, עידן. נוסע לא חזור לעבודה, דע לך, אני מגיע לעבודה כמו מלאך. חוזר הביתה למלאך המוות. לא משנה. לא, אומר לך... אני חוזר הביתה לאשתי, לא משנה איזה שטן היא עושה, אני נזכר בשיעורים שלך. תהיה רגוע, שתוק, שתוק, שומע אדם, ביזיון אבי אדם, שתוק. איך הרבנו, אם לא אתה, מה זה נגיחות? אלי יוחנן הנוגח ככה, מה קרה לך? מה קרה לך? מה קרה לך היום? אני משוגעים.